מבקשת שתתקרבי אליי בבקשה. כרגע אתה מתקרבי אליי, אוקיי? אני רוצה לראות אותה, אני מוקב, אני עצור. כרגע אתה מוקב לברור פרטים, כן. מה הבעיה שאתה יכולה להתקרב? כרגע אתה מוקב לברור פרטים, אני מבקשת ממך שתגיע ביחד עם מיכאל. אני רוצה להבין למה ההפרדה הזאת, למה את מצידה אותי? אני באתי להפגין, למה אני לא יכול להפגין? אני לא מטרידה, אני שוטרת במשטרת ישראל. מי מותר להפגין כמו זה בשביל? מה זה הדבר הזה?